הכל בעיני המתבונן. שני חברים נפגשו. שואל האחד, אני מעוניין לעבור לעיר שלך, מה אתה חושב על האנשים כאן? איך היו האנשים בעיר הקודמת שלך? שואל השני. הם היו נוראים, מגעילים, סנועים. הם אותו דבר כאן, אינך צריך לעבור לכאן, ענה החבר. מספר ימים לאחר מכן נפגש החבר השני עם חבר נוסף. אני מעוניין לעבור לעיר שלך, מה אתה חושב על האנשים כאן? שאל החבר. איך היו האנשים בעיר הקודמת שלך? שואל השני. הם היו אנשים נחמדים, מאוד חכמים, נהניתי להיות בסביבתם. הם אותו הדבר כאן, אתה תהנה כאן, ענה השני. הכל בעיני המתבונן.